נעשה לך וידאו? יאללה. וידאו, וידאו. ממש חסרות לך תמונות. תעלה את זה לפינצל. בוא נראה איך זה יתה. קיזוז, תרים קצת. וזהו. תן לי אף אחד, אבא. אבא. יא, באיזה רדיו אתה רוצה להזמין? שם אני מגלגל, מצד ההוא. אני אוהב את הריח של השמן האבוקות הזה. אני לא רואה את הטיסן עם הפלאפון. יאללה מושי. הלאה סנייק. אבא, אבא.
חבר. בגלל האגזוז הוא יוצא כאילו על הצד. אל תסובב, אל תסובב. כל הכבוד, משיקו. ירד לו הגלגל. אף לא תמיד.